טבלה מעניינת שידוע הסיפור שבמגילת אסתר, בעשרת ימי בני המן, מופיעות האותיות תשזן, אותיות קטנות, שמרמזות, הסיפור הידוע על עשרת הנאצים שנידונו לכליה במשפט נירנברג בשנת תשזן. כן, סיפור ידוע שאפשר לראות אותו גם כמובן באינטרנט, ביוטיוב. בכל זאת, המעניין ביותר שגם דילוגים בתורה מוכיחים בעליל את הדבר הזה, ואת זה מאוד גבוה סטטיסטית. דבר ראשון, רואים פה את יוד, מלי שדוקטור רוטנברג מצא, זה גם ריפסוסיף, ויש פה שפות שאנחנו מצאנו. בכל יש פה מינימלי בתורה, מופיע כמה פעמים, אבל מינימלי זה יוד בני אמן. כלומר, יוד עשרת בני אמן, ומופיע פה ממש פעם אחת בתורה, בקבר מתו שין זין, בדיוק מהשנה הזאת שנקברו, תו שין זין, שזאת הייתה השנה. והמעניין שמופיע פה דילוג מינימלי ובראשית, איפה שזה נמצא, גלגול, שהם גלגול, כן, גלגול, עשר בני אמן, התגלגלו באותם נאצים, וכמובן מופיע פה מעניין נאצי, אנשים שקשורים לגלגול הנאצי, ומאוד מעניין שבהקבלה יוצא פה כלואים, כלומר היו כלואים. סיפור ידוע כמובן, אותם עשרה שנתלו, וזה היה בו שנה הבאה, ואיך שצעק האחרון שבהם, פורים היום, פורים ליהודים כמובן, שימן רמז ברור שאותם, כפי שם גילה, גם כפי שכתוב על העניין הזה, שזה רמז לכך שכתוב במגילה בלשון עתיד, שיתעלו. בכל זאת, מאוד מעניין שכפי שאמרנו, מינימלי בתורה, יהוד בני אמן, פעם אחת בתורה, בקבר מתו שינזיין, בדיוק השנה שנקברו, נאצי, אנשים נאצי, בגלגול, מינימלי שני בתורה, וגלויים. כן, ללא ספק, טבלה מעניינת, שמרמזת שהכל בתורה, ורק האמונה בתורה, בורא עולם. כן, כפי שכתוב, התורה היה בלופרינט התוכנה שעל פיה נברא העולם, והכל נמצא בו, כפי שכתוב, גאון וילנה, בספר לצניות, במקומות, כל מה שהיה ויהיה, הכל בתורה, והנה יש לנו רמז ברור, זה מעניין, לתופעה הזאת, שללא ספק מוכיחה שיש השגחה, יש בורא עולם.